שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב. מן הסתם אתם צופים בנו או דרך היוטיוב או דרך האתר שלנו, ואנחנו מזמינים אתכם להיות מנויים באתרנו, וכולנו נשמח אתם, וגם אנחנו, וגם נודה לכם. זהו, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, ואורחנו הבוקר איש אהוב עליי ביותר ביותר, הרבה מאוד שנים, הרב הפרופסור אליהו זיני, שלום לך, ואני שמח מאוד שאתה פה. אני אגלה לך סוד, עמדתי ללכת, לחצים ביניהם, אמרו לי אלעזר, אבל הרב זיני, אמרתי, אופס, נכון, אני נשאר. זהו. תודה רבה. תודה רבה לך, וגם לכל הצופים שמסכימים להקשיב. יפה מאוד. הנושא הראשון עליו אני רוצה לדבר איתך, אנחנו בתוך חברה חיים בהווה, בתוך חברה קרועה ושסועה קשות. גם פוליטית, גם חברתית, לעתים הדתית. הדתית אני חושב שזה בלוף, שזה מניפולציות של פוליטיקאים. לא חשוב. ואני שואל אותך, ניתן לתקן את הקרע הזה, או בעצם התפצלנו ואנחנו שתי חברות? חברות. קודם כל, אנחנו עם אחד, ותמיד היינו עם אחד, ולכן אם אנחנו זוכרים את העובדה הזאת, הממסדת את עמנו, אנחנו צריכים להיות תמיד להישאר משוכנרים שניתן לתיקון. אבל איך מגיעים לתיקון? רק באופן אחד. על ידי שאנחנו לא נפחד להגיד את האמת ולקבל אותה. עם כל משבר הוא יודע. התלמוד מסכת סנהדרין אומר שלעתיד לבוא ותהי האמת נעדרת. מה זה ותהי האמת נעדרת? אומר התלמוד, היא תעשה עדרים עדרים והולכת לה. ובא הרב קוק ומסביר מה זה נעשית עדרים עדרים. כל אחד לוקח חלק מן האמת ואומר זה כל האמת. אז האמת היא פשוט הרוסה בצורה כזאת. ועכשיו אני אגיד מה שאני מתכוון להגיד, למען האמת היה דורש עשרות שעות כדי לברר אותו עד תום ובצורה שלמה. אשתדל פה לתמצת את הדברים. זה ממש תמצת. עכשיו, ונתחיל בדבר אחד. אנחנו... מה שיגיד, עוד פרט אחד מחילה, מה שיגיד ירחוש לי לא מעט שונים, אבל אין ברירה כרב שאני אגיד את האמת, לא משנה מה המחיר. ואני גם לא זוכר, אם מותר לי לשחיל, אני לא זוכר שאי פעם הנקודה הזו הרתיע אותך מלומר את דעותיך ואת דבריך. נכון, אבל אני רוצה להדגיש את זה בגלל הדברים החריפים שאני עומד להגיד. לא חריפים במובן הקיצוני, אלא חריפים במובן של אתגרים שהם מציבים בפנינו. בסדר? אנחנו היום בקרע בין מה שנקרא שמאל למה שנקרא ימין. כאשר למעשה זה לא נכון. השמאל אלינו אחיד, הימין איננו אחיד. יש אמנם איזה מחיצה שמפרידה, ועליה אני רוצה לדבר. ומתרחש משהו מאוד מאוד חמור בימים האחרונים, שבמקום לדבר על שמאל וימין, אנחנו פתאום שומרים שמדובר על שמאל קיצוני וחרדים. חכו שנייה, מה קרה פה? ואיפה כל שאר עם ישראל? אז החברה החרדית הולכת מתפתחת, מתרבה, זו לא סיבה. היא עדיין לא העיקר אפילו של הימין. אבל נעשה קצת סדר. קודם כל, אני באופן רקרוני מתקומם נגד הכינוי של חרדי. מהסיבה הבאה? ההגדרה חייבים לחזור למושג החרדי הזה במקורו ובשורשו. החרדי היה מציין באדמת אירופה, ואני מדגיש באדמת אירופה, כי כאן אני חייב עוד לציין, אני היום אדבר כרב ספרדי למרות החצי אשכנזי. בזה מובן, אני גם בזה לא מוכן לקבל שספרדי או אשכנזי זה משהו גנטי. אני מתכוון במובן התורני. יש פה שתי תפיסות תורה עם הרבה מן המשותף, אבל גם עם לא מעט מבדיל ביניהם, ואני רוצה לדבר מצד הסתכלות ספרדית שהיא שונה מכל המקובל פה בארץ כיום. ייתכן שאני הרב הספרדי האחרון, אבל בוודאי שהיום אני היחיד. סליחה לביטול. עכשיו אני מגיע לנקודה. חרדי באדמת אירופה היה מציין יהודי שהחליט שהוא רוצה להישאר צמוד להלכה, לשולחן ערוך ולקיים כל דבר ודבר וקשור לאמונה בשם. והדבר הזה נשאר פחות או יותר כך עד אחרי מלחמת העולם הראשונה. בין שני המלחמות העולם הוא לבש צורה חדשה. נקרא חרדי מישהו אנטי ציוני קיצוני.
וזה פשוט האסון שהביא דרך אגב לשואה, והוא אחראי לא מעט על האסון הזה שפקד את עמנו, והחרדי נהפך לבן אדם שנעשה אנטי ציוני, ולפעמים אנטי ציוני קיצוני. הדבר הזה הלך והחריף בקום המדינה, עליו שבתחילת קום המדינה דווקא הייתה רגירה מסוימת במשך שנה, שנה וחצי, ואחר כך שוב פעם בגלל מתחים בן גוריון זה השתנה וחזרו לרוינות. אבל להדגיש את זה, העולם החרדי היה מקיף קודם כל רק יהודים שבאים מאירופה. היום כשמדברים על חרדים מכניסים את כל אנשי שעה שהם ספרדים, שלא מעולם לא היה בתוכם שום רוינות לציונות, שום התנגדות לציונות. הם קיבלו את החרדיות ואימצו אותה בעקבות הרב עובדיה יוסף ועוד כל מיני גורמים, הרב שח ורוד, מתוך אהבת תורה, כבוד לתורה, הערכה לתורה, ואמונה שהייתה מושרשת, אם כי היא נפגרה בשעה שעלו לארץ. אז איך אפשר להשוות אותה? נוסף לכך, בשנים האחרונות הדבר, 20 השנים או 30 השנים האחרונות, הדבר הזה החריף עוד יותר. קוראים חרדי רק מי שיושב בעולם של תורה ועוסק רק בתורה. מה זה הסיפור הזה? קודם כל, ממתי מותר ליהודי לעסוק רק בתורה? התלמוד מסכת יבמות דף קט עמוד ב' אומר ככה, כל מי שאומר אין בי אלא תורה, אפילו תורה אין בו. זה לא נכון, איש תורה צריך להיות איש מעורה בחיים, איש שפורל בחיים, לפחות גמילות חסד, צדקה, עזרה וכדומה. עכשיו, נכון שצריכים אנשים שיהיו אנשים שהם כל החוויה הפנימית שלהם, כל שאיפותיהם, זה להגדיל תורה, להעמיק אותה, זה אליטה מסוימת שתהיה המנהיגות הרוחנית של עם ישראל. אבל זה צריך להיות קומץ של אנשים הראויים לכך, לא המונים, לא 30% של הרב, איפה שמענו דבר הזוי כזה? העולם החרדי, האשכנזי, וכאן סליחה על הביטוי, אני לא אומר על מנת לפגוע, אלא על מנת לחדד את הנקודות, העולם האשכנזי מכנה חרדי כל מי שהולך ועוסק ורק בתורה ולא מעניין אותו. ועכשיו היום, בימים האחרונים, דווקא מתוך הריבות החריף בין השמאל ובין מה שקוראים ימין, פתאום העולם החרדי נהפך לכולם, העולם החרדי במובן הלא נכונה שלו. כרי שמי שרק עוסק בתורה, העולם האידיאלי, הטוב ביותר, היפה ביותר, אני איש ימין, לא מוכן לקבל את זה. זה לא בא בחשבון לזה שום בסיס, מכל סוג שהוא. עכשיו, וכאן אנחנו מגיעים כיוון שהנושא הוא איך אפשר לאחד את הרם. כל זמן שעולם התורה בכל דור ודור לא יבין כל יהודי מה הוא תורם, אין לנו תקווה. סליחה רבותיי, העולם החרדי מציג את עצמו כקורבן? סליחה רבותיי, מי מעניק לו ביטחון? מי מעניק לו דיור? מי מעניק לו חשמל? מי מעניק לו חינוך? מי מעניק לו פרנסה? זה העולם שהוא מכנה חילוני ושמאלני? זה נכון? ולכן כל עם ישראל זקוק אחד לשני, וכל אחד הוא צריך להבין את זה, ואם בן אדם שמקבל טובה מאחר לא מוכן להכיר בזה, איננו יכול להיות איש מאמין, כי מי שלא מכיר בטובה הוא לא מאמין בשם. זה בסיס של האמונה הכרת טובה. אז נכון שהשמאל נקט בגישה בלתי נסבלת, מקוממת, הוא רמס את הזהות היהודית, והולך ורומס אותה יותר ויותר. בתחילת המדינה כל אחד הוא יודע שאפילו היו רחובות בתל אביב סגורים לשבת, והיום אם מישהו יריז לעלות אפילו רעיון כזה, אני לא יודע מה יהיה פיצוץ במדינה הזאת. אז כל אחד ברח פה לקיצוניות בלתי נסבלת שאין לה מקום בעם ישראל. עכשיו, עוד נקודה מאוד מאוד חשובה. העולם החרדי מציג את עצמו כשבט לוי. סליחה רבותיי, שבט לוי מנה 22 יהודים. מתוך 1,000, זאת אומרת 3.2%. איפה 3.2%? העולם החרדי היום מונה 30%, פי 10. על מה הוא מדבר? הוא לא מייצג שבט לוי? זה לא נכון. הוא מייצג כמעט שליש של עם ישראל. זה לא נכון. אז הוא לא יכול למלא את התפקיד ולא היה מקום. אז נכון שאנחנו זקוקים לאיזה שבט שיחזיק את התורה, יעמיק את התורה, ובזה הוא ישמר וישמור את הזהות היהודית, אבל לא בצורה כזאת, שכדי לשמר את הזהות היהודית,
הוא צריך לעסוק רק בתורה. אני גדלתי אצל תלמידי חכמים, ענקי ישראל, שהיו עובדים בבוקר, ומשעה אחת או שתיים אחרי צהריים, השעות קטנות של הבוקר עסקו בתורה, וגדולי ישראל, הרב אחד מרבותיי מונה כראש ישיבה בגיל רצים על ידי הרב אהרון קוטלר, ראש מועצת גדולי התורה בארצות הברית בשנות ה-40 ואחר כך עד שנות ה-60, לא זוכר בדיוק כמה. בסדר? אז לכן יש איך פה ריבוד של כל המציאות. הכל אחד צריך להבין, השמאל ברח מהזהות היהודית, רמס אותה, הוא צריך להבין שרק עולם התורה ישמר אותה. ועולם התורה הוא צריך להבין שבלי כל האנשים שאולי לא מדקדקים כל כך בתורה, אבל מוסרים את עצמם בצבא, מסכנים את החיים שלה בשביל כולם, ומפרנסים ומפתחים הייטק ועוסקים בדיור, בחשמל, באלף דברים שכל מדינה זקוקה להם, אין להם חיים. כל אחד חייב להבין שבלי השני אין לו חיים פה במדינה הזאת, ועוד פחות הצדקה לקיומו כאן. לכן צריך לשנות את זה באופן יסודי. בוא נעשה כאן, הרב זיני, בוא נעשה כאן איזושהי אתנחתא, כי יש לי כל מיני עניינים, רשמתי לעצמי גם תגובות וגם שאלות. קודם כל אני רוצה לומר לקהל צופנו שיש לנו מין הבנה שאתה מדבר חופשי ואני אוהב לשמוע את מילותיך, ומבחינתי לא 12 דקות, 24 דקות. אבל אני רוצה להשחיל פה כמה שאלות. שמע, אחד, אני רוצה רק מהזיכרון להזכירך ולהזכיר לצופים שלא מכירים, שידעו עכשיו, על החפץ חיים, אחד מגדולי ישראל במאה הקודמת, פרנסתו הייתה מחנות מקולת שהוא ומשפחתו החזיקו, רוב הזמן זוגתו עבדה במקולת, אבל גם הוא ישב במקולת לעתים, בכל פנים כך סיפרו אצלנו בישיבה, שהמשגיח שלנו היה מתלמידיו, שהוא היה כל יום מחזיק את המקולת פתוחה כדי פרנסתו, וכשהפרנסה כבר הייתה, היו נועלים את המקולת ועכשיו שאחרים התפרנסו. עכשיו שמה, אני זכיתי בעצמי לראות יהודי כזה. גרתי על גבול מאה שערים, בגלגולי נקרא לזה החילוני די היום, גרתי על גבול מאה שערים, ממולי הייתה חנות מקולת, התיידדתי עם האיש, בדיעבד הסתבר שהוא היה קרוב ורחוק של אבי, האיש היה רם בישיבת מאה שערים. אתה מבין שילדים זוטרים לא הלכו ללמד שמה. כל יום, בשתיים בצהריים, הוא היה מגיע מהישיבה, הוא פותח את חנותו, וכשהייתי מתגרה בו, והייתי אומר לו, אז הוא אומר לי, תראה, ללמד תורה זה שמה, פרנסה זה מפה. עכשיו תדע לך, הציפו את החנות שלו בקנייה, באו אנשים כי ידעו מי הוא האיש הזה, והוא היה סוגר את המקולת אחרי כמה שעות, את חנות המקולת. אז זהו זה. זה לתועלת הזיכרון. זיכרון נוסף שיש לי, אני יליד העיר בני ברק. אני מודיעך, רוב רובה של העיר של אז, לפחות הקהילה החרדית של אז, היו אנשים עובדים שקראו להם, אתה יודע איך, בלבטים. במילאל. זה בדיוק הנקודה שאני רוצה להתעכב עליה, זויף המושג חרדי. זה מה שאני אומר, זויפה המציאות. נוסף לכך, אני חייב להגיד, ציינת את החפץ חיים, הדבר הזה מוכר אצלי, הרב מצליח מזוז, השם ינקום דמו שנרצח ב-71 בתוניסיה כנקמה לניצחון שלנו ב-67 כאן, היה אב בדין, גאון בתורה, בנגלה, בנסתה, והיה צרף, היה עובד לפרנסתו. עכשיו, הרבה יותר מזה, האור החיים הקדוש היה ככה צורן, וכל החכמים בכל הדורות היו כאלה. העולם הספרדי שיהיה ברור, דבר אחד קובל, יש איזה שינוי כשסיפרת גם ביחס לעבר ובין התפיסה של העולם הספרדי. אף פעם בעולם הספרדי לא הסכים רב שאשתו תעבוד לו. קודם כל זה פוסל את הכתובה שלו, אתה כותב בכתובה וחותם שאתה תפרנס אותה והיא מפרנסת אותך, והבן אדם היום הוא יושב בכולל ואשתו היא עובדת בשבילו, ואחר כך הוא אומר כל כבודה בת מלך פנימה, ממי הוא צוחק? זה עולם הפוך. אז בוא, אנחנו הספרדים בזה לא מבינים. עכשיו, עוד פרט אחד. רגע, הרב זיני, לפני שאתה נכנס לנקודה הזו, אני רוצה עוד הערה בעניין ההבדל בין הספרדיות לאשכנזיות. אומר שני דברים ולא ניכנס להם, גם אומרים כבר שזמננו קצר והולך. אחד, כל הפליגה, כל
הפלגנות בין ספרדים לאשכנזים היא מודרנית לגמרי. אם היינו נפגשים במאה ה-18 אפילו, אתה ואני ואחרים, לא היינו יודעים שיש איזה שם הבדלים. אני יכול לתאר, להיכנס לעומק הדברים ולראות איזה רבנים כיהנו איפה ביהדות גרמניה, ביהדות אנגליה, והם היו ממרוקו וחחלה וחחלה, הראש בא מאירופה לספרד, אני לא צריך לספר לך את זה וכו' וכו'. אבל אני רוצה לעמוד על עוד נקודה אחת חשובה, ואולי בעתיד נדון בה, אולי בשיחתנו הבאה. כל העולם החרדי ניצוק בדפוסו במאה ה-19 על רקע החיים של המודרנה, למור השכלה וחופש מסוים והאמנציפציה שהיהודים קיבלו, ועל רקע זה באה התגובה של החרדיות, אותה מודרנה שלטונית שלא הייתה בארצות המזרח ובארצות המתקרות ספרדיות, ונגמר העניין. ולכן כל זה לא היה בכלל. לכן דפוס הרבנים הזה שאתה מדבר עליו. אני רוצה לתקן קצת, אלעזר. אני רוצה לתקן קצת. אמרת משהו מאוד חשוב שצריך לדייק בו. אתה אומר שהחרדיות צמחה כהתנגדות להתבוללות במאה ה-19. לא בדיוק ככה. קרה משהו קשור לזה, אבל נוסף. יצרו חפיפה וזיהוי בין ההתנגדות להתבוללות ולחידושים הפרובלמטיים, ובין ההתנגדות לציונות. עשו מזה דבר אחד, וכאן המוקש הנוראי ביותר. כי עם ההתבוללות בעולם המודרני, העולם הספרדי גם מגיב, אבל הוא לא נעשה אנטי-ציוני בגלל זה, אז יש פה נקודה יותר רגישה לדעתי, שצריך לדבר עליה, ואני בנוגע להבדלים, אני רוצה להגיד לך שהיו הרבה בעיות בין ספרדים לאשכנזים בכל הדורות, יום אחד אם תוכל, אני אשמח מאוד לדבר על זה, להסביר, כי רק הסינתזה בין שני העולמות, היא תוכל להביא גם שם שלום. אבל לשוב לעניין שלנו, אסור שעולם בן אדם, אני חוזר לנקודה, אתה ציינת תלמידי חכמים שעבדו, או חרדים שעבדו בכל המקומות, בחוץ לארץ, והסתפקו בפרנסה מצומצמת, זה אכן נכון ומתאים לגלות, לא למדינת ישראל. בארץ ישראל אני לא יכול להסתפק בזה להתקיים, אני צריך לממן את כיפת ברזל, אני צריך לממן את צהל, אני צריך לממן את הכבישים, אני צריך לממן את מערכת הבריאות וכן הלאה, בשביל זה צריך לעבוד ולפרנס ולהביא כסף, ולכן כולנו חייבים פה, והמלאכה קדמוני התנאים משבחים אותה עד כדי כך שהם אומרים כמה חשובה המלאכה, שאפילו את המשכן לא נוקם אלא בזכות המלאכה, כך אומר רבי אלעזר ברבי יוצא במדרשו המפורסם שנקרא מדרש רבי אלעזר. אז עכשיו המלאכה היא לא כללה, והיא נהפכה בעולם החרדי היום לכללה, אבל זה השפעה הנוצרית שהפכה את המלאכה לכללה. המלאכה זה ברכה עצומה, רבנו תם פסווה מן התורה, יש הרבה מה לדון בכך, רובטו פה רעיונות יהודיים יסודיים, וצריך לתקן אותם ולהחזיר אותם למקום ולשורש, וכל אחד אז הוא יבין, וככה, ועוד פרט אחד, מה זאת אומרת, אדם לומד תורה ואומר לשני, אתה צריך לשלם לי, מה זה פה, זה סחטנות? מה זה פה? צריך, ברור שאנחנו צריכים לתמוך בעולם התורה לחזק, אבל זה צריך לבוא מרצוננו, לא מתוך איום של מי שלומד תורה, בעבר תמכו בתלמידי חכמים מרצון, בכל מיני אופנים שונים ומשונים, אבל מעולם תלמיד חכם מכבד את עצמו לא דרש כסף. יש לספר שהגאון מווילנה נשאל על ידי אשתו, היו תקופה שהיו רעבים ללחם. עוני גדול. אשתו היא ביקשה ממנו, כבוד הרב, האם אני יכולה לבקש כסף ביציאה של בית הכנסת בשבילנו, כי אין לנו מה לאכול. הגאון אמר, בשביל הילדים כן, בשבילנו לא. עצור, זה הגאון מווילנה. מצמרר, איש גדול, גדול באמת. זו הקדושה הישראלית. אנחנו חייבים להבין את החשיבות של בעלי תורה אמיתיים, מסורים, בפרט המיוחדים שבהם, אבל צריך לבוא מתוכנו, מהבנה את החשיבות שלהם, והשני לא צריך להגיד, תן לי, אם לא אני מפוצץ לך ממשלה. אין לזה קשר עם המציאות. לכן השלום כרגע יבוא ויכול לבוא, כאשר כל מה שהיום מכנים שמאל, אני לא בטוח שכולם שמאל, לא משנה, כל העולם הזה יבין שבלי עולם של תורה ושל ימין, גם הקשור ללאומיות, לא יהיה להם קיום,
ולהפך מהצד השני, שיבינו שאין לנו קיום בלי כל האחרים שעוסקים בכל דבר, ואנחנו צריכים לכבד אחרון היהודים על בסיס מה שאמר רבי שמעון בן לקיש בראש השנה, אין לך יהודי שאיננו מלא מצוות כרימון. ורק בתוך האהבה, הכרה הזאת, אהבה תבוא, ואנחנו נגשר על הכל מתוך שמחה ואהבת כל יהודי. הרב, זה נשמע. אהבתי מאוד את דבריך. אני לא מחלק ציונים, אני מגלה לך, בסדר? ויצגת אותי נאמנה, הבה נאמר במרבית דבריך, לא כולם. אבל עלה כאן נושא חשוב מאוד, ואבקשך אם כן, על פי הצעתך, בימים הקרובים שנקיים שיחה נוספת, על הנושא המרתק מאוד מאוד מאוד, ספרדים אשכנזים בימים עברו ובפסיקות של הרבנים וכיוצא באלה. אני יודע אחרת מהדברים שאתה אמרת, ואדרבה, אני מוכן לשמוע ואשנה את דעתי. זהו זה להיום, בסדר? ויש לנו עוד נושא שתכננו לדבר על, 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 על לימוד תורה בשני המודלים של ימינו. יש יותר, אבל שניים. אחד, עולם הישיבות החרדי. שניים, עולם הישיבות התיכוניות, ולאחר מכן ישיבות ההסדר למיניהם, שאתה חלק מזה. אז הנה, יש לנו שני נושאים לשיחתנו הבאה, בקרוב במהרה בימינו, מצידי בשבוע הבא. בעזרת השם, נשמח מאוד. תודה על ההקשבה ותודה על האפשרות להסביר כמה דברים לציבור. מה פירוש כשמן המור בעצמותיי, הרב הפרופסור אליהו זיני, כמו תמיד, תודה רבה לך מעומק ליבי, כיף ולהתראות. גבירותיי ורבותיי, אני מודה לכם מאוד שהייתם איתנו. אני מקווה שנהנתם לשמוע את דבריו הנוקבים של הרב הפרופסור אליהו זיני, בעיניי מגדולי תלמידי החכמים וההוגים בימינו. זהו זה. אז תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות.